שלום לכם גולשי JDN. אז אנחנו נמצאים עוד הפעם, קפצתי ככה לבקר בעמק האלה. והפעם אנחנו נעלה לעיר שנקרא אדולם. פארק אדולם, כך נקרא הפארק היום. אנחנו הולכים לעלות למעלה ושם אנחנו הולכים לראות מערות מסתור בתקופת בר כוכבא. ובואו נתחיל. שימו לב, אנחנו ממש מגיעים עכשיו כאן, מתחת העץ הזה, נמצאים מערות המסתור של בר כוכבא. מיד נכנסים פנימה. אז אנחנו עוד רגע נכנסים למערכות המסתור. מה שמדהים זה שהם מוצאים המון מקומות שבהם יש מערות מסתור שהן דומות, ומה שדומה בהם זה שבעצם אתה הולך ופתאום אתה צריך לרדת ופתאום אתה צריך להזדקף בתוך המערה ואתה צריך פתאום לטפס בתוך המערה. וברור שמי שעשה מי שחפר את המערות האלה תכנן שלא יהיה אפשר להיכנס לא עם נשק ולא עם המגן הרומי, ובעצם זו הסיבה שמערות המסתור בנויות באותה צורה. אני רק אגיד דבר אחד, אנחנו יודעים הרבה על המרד הגדול שהיה בעצם בזמן חורבן בית המקדש, אנחנו כמעט לא יודעים על מרד בר כוכבא כלום, אבל ממה שאנחנו רואים בשטח, שבכל ערי יהודה, בכל מקום, אנחנו מוצאים מערכות מסתור כמו שתכף נצלם לכם, סימן שהמרד היה מאוד מאוד גדול בהיקפו. בואו ניכנס אל מערות המסתור. אתה מוכן להיכנס למערה? כן. יאללה, בוא איתי, בוא אחריי. קדימה. לא. זה היופי. וואו. שלום ילדים חמודים. ממשיכים. לא, רק איפה שהחץ, בואו תראו. אתם רואים את החץ? זה הסימן שלנו. ככה אנחנו יודעים לא לעשות שום טעות. חבר'ה, לזחול, לא לפחד. אני לא זוכר, אני עושה ככה, מה? כן? יפה מאוד, יפה מאוד. כן, חכה, אני מחכה עכשיו שכולם הגיעו. כל הכבוד. בוא אליי. אליי, הנה יפה, בדיוק. טוב מאוד, הנה ויש לך מדרגות. בואו. בואו. אתה לא... אוקיי. אוקיי. כולם רואים אותך בוכה, לא כדאי. בוא, תהיה גיבור, תן לי יד. יפה, גיבור. אנחנו גיבורים, תן לי יד. אני איתך, מחכה לך, תן לי יד. תן לי יד, בוא אליי. בוא. לא. יד אליי. סיימנו, זה היה החלק הכי קשה במערה, סיימנו אותו. אוקיי, אתה מוכן? עכשיו אתה איתי, סיימנו את החלק הקשה. כן. לאט לאט, לא לפחד, אתם איתי. כולם אנחנו לאט לאט. יפה שאנחנו יכולים לראות, גרו כאן אנשים, זה היה בית שלהם. אתם יכולים לראות שכאן היה ארונות שלהם, שמו פה נרות, שמו פה דברים. אתם רואים? ממש גרו כאן במערה הזאת. יופי, מוכנים? יכולים לראות אותי פה, בואו ננסה לראות שיראו אותי. וואו, וואו, וואו. באמצע הזחילה, ממשיכים. רגע. יפה יאיר, בוא אליי. תן לי יד. טוב מאוד. צמוד אליי. תקשיבו, אני צריך עכשיו אנחנו... יפה, אנחנו עכשיו אבל ביחד ממש. ממש ביחד. תחזיקו אחד בקירות. בואו. תן לי יד, לא לפחד. כמו שאתם רואים יש מעל עוד מערה ואנחנו הולכים עם החיצים. כל הזמן. לאט לאט. טוב מאוד יאיר, טוב מאוד. טוב מאוד. בוא. עכשיו צריכים להתגלש. יופי. מגליצ'ה. טוב מאוד. מתגלשים. איזה יופי, היציאה. כן, גם... יצאנו.
בואו. הנה יצאנו. אתם יכולים לעלות למעלה. אז כמו שראיתם יצאנו עכשיו מהמערות. זה פשוט מתאים לגילאים האלה, גילאי 5 ומעלה. מתחת זה נראה לי קצת אתגרי. מה שהכי חשוב, שימו לב, אני בתוך המערקטה, שהקטן שלי קיבל התקף חרדה. לגיטימי, נורמלי. חלקו מבוגרים לאורך הדרך בעצם, גם אני פה חילקתי בעצם שיהיו ככה גדולים לאורך המסלול, ותדעו, אם אתם מכירים את הילד שהכי יכול להיות לו קשה בדרך, אז שיהיה צמוד אליכם, ולא להיבהל, קצת ככה מה שנקרא לזוז ימינה שמאלה, אבל עושים את המסלול הזה, הוא מדהים.